שלום לכולם, הגעתם פה למיינקראפט סורווייבל, והיום נסביר לכם איך לשחק במיינקראפט. רון, הלכת לאכול, אמרתי לך כבר עמית. לא, הוא הלך הוא לא הולך לאכול, הוא הלך, לא יודע לאן. טוב. מה אתה? עמית, אם אתה שומע אותי, תעשה לי כן עם הראש שלך. בוא לפה, אני מאחוריך. שומע אותי? אתה איך ידעת לעשות לא? טוב. לא ידעתי. עמית זה יוני. עד יוני יושב זה יוני. אח? שכחתי להגיד לכם, הערוץ שלי קוראים לו גיא דוידה, ואני אחליף את השם אחרי זה, ואני אגיד לכם איזה שם. יש לי לאגים. יוני, שתוק, פשוט שתוק. קודם מיינקראפט, אני חושב נכנס מחדש. קלטת אותי? הנה אתה. זה אני. יש לי מקורי. מה אתה עושה, יוני? זוז מפה. לך. קח, רגע, אני מביא לך אבנים. קח אבנים. סליחה. קח מקוש. קח זה. פרשים. ולך תעשה לך מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה, תהיה איתי. בסרטונים הבאים אני אגיד לכם איך קוראים לערוץ החדש שלי, שאני אעשה את השם שלו, השם החדש, ובינתיים תהנו מהסרטים, תעשו לינק, לייק וסובסקרייב. דוידה. מה? איך יוצרים אותו? סרטון. שלח לי עוד סינקן. הבאתי לך היום קרשים. קרשים. שתוק אבל עמית. אני נו, עם קרשים מכינים הכלא, מפגר. יאללה. לעזור לך לבנות? אני לא בונה כלום. זאת אומרת, אני בעיקרון מסדר את השטח. תראה, פתוח. אני רואה שתינו צבעים באותו מקום, איזה אדיר. טוב, אז בואו נכין את הבית. למה השלג תלוי למעלה? זה מעצבן אותי. שלום צופים בבית. האם השחקן שלי מירי אמר לי באופן טוב? שתוק, יוני. מה עמית? נו, מה אתה רוצה? אל תעד להשתמש בתיבות יצירתנו. מי שואל אותך, יוני? אמרתי להם. או שפה. למה שהוא ישאל אותך? הנה, הוא לקח אותה גם. או שאתה לקחת. מה אתה רוצה, עמית? מפתיע. שום תיבות יצירה.
אתה עושה, יוני? זה הוא שובר את זה, לא אני. למה לסבור? מה? נו. הנה, הנה. לא, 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 לא. נו, זה ילד. מה? בואו גם לי תפוח. אין תפוח מפגר, זה לא תפוח, זה אוכל. אני יודע שזהו. אז אני מחפשו לי חיה, תודה. יואו, זה מעצבן, העמית הזה רוצה מכות. תתחיל ממנו בטון. מות. אוי. איזה יופי. אחלה בייטון. לא כשר, אבל אחלה. זה לא יעלה לי חיים. הוא לא אמור לעלות לך חיים. זה לא? אז מה תמיד עשיתי? תם, נראה לך בטח שזה אמור... מה, אתה מפגר כאילו? לא כאילו. מצחיקה. שהוא בכל יוטיוב, אתה יודע. תבן, לך לבינתיים תביא אוכל. ביני פרחה. רוצים המבונגר? פרות תמותו. קשה להרוג אותך, לא? איזה יופי. דוד, מצאתי פה מנהרה. בסדר, שיש שם, אני שנייה בה. מי הרג אותך? תראי, כן. אני לא מת. יש פה אוכל, אפילו במנהרת אוכל. הנה. למה אני לא יכול לאכול את מה שקיבלתי מהפרה? מה אתה עושה, דוד? מכין בית. מה אתה עושה? אני מנסה לעלות. תפסיק עזרה? אני צריך שתביא לי קבלסטון. אבל היא... אז תביא. יש לי 39. אני הולך להפעיל פילות. רגע, שנייה בה. יש לך אוכל? מתחיל להיות חשוך, יש לך לפיד? חזרתי. מה אמרת? מתחיל להיות חשוך, יש לך לפיד? לא. אוקיי. יש שם פרה, לך תהרוג. אני רוצה לעשות לי כל מיני... איפה פרה? שם איפה שהקרח. הנה. אה. תמותי. יש פה כביש גם. אני אמות? סתמות. עולה לי חיים.
עושה? תגיד לי, מה עשית לי מחסום? איפה אתה, דוד? אז עכביש אחר הזה, בואי לפה. יופי. אני לא הייתי מציע לצאת החוצה היום. או ברגע הזה. אני במקום. אני עוד מעט אבוא לעזור לך. אחפש אותך. בינתיים צריך להכין את הבית. תכין מיטה גם. איך אני אכין מיטה? תגיד לי, אין לי כלום. גם לי אין כלום. ולי אין יותר כלום ממך. אצלי זה באמת הפך לסרווייבר. בינתיים תנסה לשרוד. יש פה ריספאון לכל דבר, אני לא יכולה לעשות כלום. אז תעשה פשוט... נכון. תעשה סלש בק. תמות עכביש, המון. המון. כמה זמן לוקח להרוג אותו? הנה, הוא שיגר אותך. איזה מפגר אתה, יו, אני שנייה מת. יופי. עכשיו, יוני. אני צריך שתלך לחפש אוכל. קח חרב. תודה. אני עוד שנייה מת, אז לך, בוא. יש אותי פה. מפה. אז היה לי פה. מה? איזה מזל שכל הדברים שלי לפחות פה. לך לחפש אוכל. יש לי אוכל בתכלס, יש לי את מה שקיבלתי מהפרה. נו, כמה יש לך? לא, תביא. בוא. יש פה קריפר! איפה? מתחת לבית שלך. איך הוא הגיע לשם? ואת האיש הזה שזורק כל מיני חצים. סקלטון גאון. אתה יודע איזה דברים יש לי? איפה אתה בכלל? הרגתי אותו. יופי, עכשיו תחזור לבית, עכשיו. יש פה גם את הדבר הירוק הזה. מה זה בדיוק הדבר הירוק הזה? איפה הבית שלך? הנה. אם אתה נוגע בי, אם אתה מרביץ לי פעם אחת, אני רוצח אותך. פשוט אני רוצח אותך. עכשיו תחזור לשם, יואו, איזה ילד. הייתי צריך להישאר בבית שלך. מצאתי כל מיני דברים. אני מקווה שאתה אוהב לאכול חזירים. או שועלים. נו, סליחה, מתייגר אותי. תעביר אותי לגיא. עמי, תשגר אותי. הוא נתקע לי המיינקראפט עוד פעם. יואו, איך אני שם את המיינקראפט הזה. תשגר את... יש לי 4 בייקונים. יופי, עמי, תשגר אותי. תעשה. ומצאתי גם כל מיני נרות. לא נרות, לפידים. טיפי מיבנית, עמית, נו. אישית, יש פה...
אני עומד למות. לא, לא צריך, לא צריך, עד רגע, אני יודע איך לחזור. אני יודע גם איפה יוני. יש פה את הזה המתפוצץ. קריפר, יואו, דבר באנגלית. מה, אני לא מבין במיינקראפט כמוך. אני רואה את הבית שלך. זה אני אצליח. הנה אתה, אני רואה אותך. הנה, יוני, אני בא. אני כל הדברים שלך, לקחתי אותם. יוני, הקריפר בתוך הבית. יואו, איזה ילד מפגר, אבל למה הכנסת אותו? למה? בטעות. ניסיתי לסגור. תרוג אותו. איזה מפגר. עכשיו אני צריך... תחזור עוד פעם כמו מקודם, תחזור. תעשה... אני לא מאמין, הגיע לפה סקלטון. מאיפה? איך הוא פשוט בא לפה? היי, אני עובד הבית. למה הספאון כל כך רחוק? ואין לך דרך להיכנס לידע כללי. אני לא עומד לפתוח לך. פשוט נסעת להיכנס איכשהו. יואו, אלוהים שמו. יש פה אנדרמן, היי. למה הרבצת לו, מפגר? למה הרבצת לאנדרמן? לא נכנסתי לאנדרמנים. יואו. למה יש פה ספאון? של מפלצות, זה לא פייר. אין פה שום ספאון של מפלצות. אם היה ספאון הזה, היה קוראים לזה ספאונר. יש לך דרך פה? לא. בוא, כנס. איפה? פה. יואו, אלוהים איתך. תביא. ראיתי אותו. בוא, יש לך פה כניסה, יא מפגר, לאן אתה הולך? לא ראיתי. מה זה היה? מה פגע בי? כלום, אין לך פשוט אוכל. כנראה. אני הבאתי, איך קוראים לזה? לב של עכביש. מה אני אעשה עם זה? לך תזרוק את זה. לך תזרוק את זה, מה נעשה עם זה? אפשר למות אם נאכלים את זה. וואלה? וואלה. הגעת עדיין מתקדם? כן. תביא לי משהו, כי אין לי כלום. יש לך בתיבת דברים, לא? טוב, לקחתי מקוש מעץ. לא, מקוש מאבן. עכשיו תגיד. ושולחן עבודה. מה אתה עושה עם שולחן עבודה? תחזיר את השולחן עבודה עכשיו. אתה ומיינקראפט לא הולך ביחד. הוא גם לא אני ילך. גם דברים מעץ, למה? מה אתה עושה עם דברים מעץ? תסביר לי, מה אתה עושה עם דברים מעץ? אוקיי, יש לי 40 מקלות. אם זה צריך.
תופסים אותה בתיבה. ויותר אתה לא מכין כלום. מה? אתה לא מכין יותר כלום. מכין? אתה לא מכין יותר כלום. אוקיי. אתה מכין דברים סתם. תביא את הלפידים. אתה מכין יותר נכון, יותר מדי דברים. ככה, אוקיי. תן. ככה. אחד? נביא עוד? מה נראה לך? תביא את כל הלפידים. אתה... יו, אלוהים ישמור עם הילד. תביא לי מאיפה אתה מהתחת? סתם. גם לאור כללי, לא? טוב, הנה, כל הלפידים שיש. תודה באמת. אמרת 40, לא? היה. אמרת 40. לא, היה לי 40 מקלות. טוב, אני יודע מאיפה השגתי את הלפידים, אני הולך להשיג אותם. אני מתערב איתך שאני חוזר מה... מה זה? זה היה מנבון שם בת כנראה. פה קריפר. אאו. אמרתי לך שאני חוזר מה... היה לך דברים? היה לי... כן, היה לי כל הזה. כמו שבט. מה הבאת? כלום. יופי, אז לא היה לך כלום. הלאה. גיא, שמת באפשרויות של הערוץ שלך אפשרות צילום, אפשרות על הסרטונים יותר מ-15 דקות? זה מה שיש לי לבינתיים. למה? לא, כי כמה זמן הסרטון הזה כבר נמשך? נראה לי עד 15 דקות, לא זוכר. תקשיב, ביוטיוב אני יכול להגיד לך... בסדר, לא אכפת לי, לא אכפת לי. כן, אבל תהיה זקוק לזה. אני אהיה זקוק לזה, אבל לא עכשיו. ביי. שיט, יש פה אנדרמן. וגם יש סרטונים של מודרן וורפאר וגם של מיינקראפט. אבל בינתיים יש רק 2 של מודרן וורפאר ואחד של מיינקראפט ואחד של מיינקראפט, כן, אנחנו עושים את זה עכשיו. טוב, אז הנה זה פרק ראשון הסתיים לו, זה איך לשרוד את הלילה הראשון. אז יאללה ביי, תעשו לייק וסובסקרייב.